בואו נראה תמונת היום שלנו, היא לא מצחיקה. פיגוע דקירה קשה בירושלים. המאבטח נפצע קשה, מושפז, וכולנו מתפללים לשלומו. המחבל נתפס. יש שם סיפור גבורה מאוד יפה. כן, של נהג מונית. שרץ ותפס אותו במו ידיו. והוא לא ידע שמדובר במחבל, אבל הוא אמר, גם אם הייתי יודע, הייתי רץ וקופץ מהר יותר, ובאמת גיבור גדול, זה לא מובן מאליו. יש הרבה אנשים שקופאים במצבים. אגב, קלמן, בדרך כלל באירועים כאלה בירושלים נשלפים אקדחים, הפעם לא נשלפו אקדחים בסיבות אובייקטיביות של השטח, או שאתה חושב שזה קשור לזה שאנשים חוששים? לא, אני בטוח שזה סיבות אובייקטיביות של השטח, אבל אני רוצה בקשר הזה לצטט את הרמטכ"ל גדי איזנקוט באותו אירוע שדיברנו עליו במכון הישראלי לדמוקרטיה, שאתם בטח רק דיברתם על האירוע, אבל אף אחד מכם חוץ ממני לא הקשיב לנאום שלו שם. אנחנו מאוד מודים לך על היחס המכובד, אבל נכון. כן. הוא הזכיר שם את אברהם שלמה זלמן צורף, שב-1851 היה איש שעסק בחידוש ההתיישבות היהודית בירושלים. 1851 הלך לתפילת שחרית, והערבים רצחו אותו בדקירות חרב. זה היה ב-1851, הרבה לפני טראמפ. נכון, למה אני אומר את זה? כי היום כבר ראינו את זהבה גלאון, עושה איזה מין קשר עם מנהלת טראמפ. הם לא צריכים את טראמפ כדי לרצוח יהודים. הם צריכים את טראמפ כדי לרצוח יהודים? הם צריכים את טראמפ כדי לרצוח מישהו? לא צריכים את טראמפ לרצוח אף אחד, גם אם יהיה פה שלום, ולפני 10 שנים הייתי אומר בוא יבוא, היום אני כבר לא בטוח, גם אם יהיה פה שלום, אחת לחודשיים שלושה יבוא איזה בחור בצבע האור של איתמר אבל בדת אחרת וינסה לדקור יהודים תמימים בעודם מוציאים כרטיס מכספומט. למה? אין לזה שום קשר לטראמפ, עדיין לא צריך לעשות מזה יותר ממה שזה. אתה יודע לומר למה? למה? כי הם לא רוצים אותנו פה, כי אנחנו באנו לפה אחרי 2000 שנה, כי כתוב באיזה ספר, והם קצת קיצוניים. מי שהגיע לג'ונגל, הוא אמר שזה בגלל עם הנמר. שהוא יסתדר עם הנמר, זה הכל. תשארו באירופה. הבנתי, בסדר. המאלף נקרא לך מאלף. מה שמדהים אותי זה דבר אחר. המחבל בן העוולה הזה מסתבר ששני אחיו הם ממנגנוני הביטחון הפלסטיניים. ואני לא מבין את הדואליות של ממשלת ישראל, שבאה ואומרת, פיגוע וחמור מאוד, והמנגנונים ככה וככה וככה, ובסוף מי הולכים לנסות לדבר ולתאם עם אבו מאזן. אז אדון ביבי נתניהו צריך להחליט איפה הוא נמצא. אם אבו מאזן זה מחבל, צריך להתייחס אליו כמחבל.